איפה הגבול? קשר, גברים, נשים, צניעות, תשובה, כמו כל דבר, דרך האמצע. לא קיצוני לכאן, ולא קיצוני לכאן. משל למה הדבר דומה? בעמוד האחרון, בדף האחרון של מסכת גיטין. יש אדם, הוא היגייני לגבי האוכל. יש שלוש מדרגות. אחד, נופל לו זבוב בשתייה. זורק את הכל לפח. קיצוניות הפוכה. אחד לוקח את הזבוב, מוצץ אותו, שם בצד ושותה. יש אחד באמצע, לוקח את הזבוב, זורק לפח ושותה את המים. או, זה דרך האמצע. אותו דבר. יש אדם, הוא אומר לאשתו, את לא יוצאת מן הבית, סוגר עם מפתח, לא נותן לה לצאת. זה כמו זה שזורק את המים עם הזבוב, הכל. יש אחד, הוא באמצע, הוא אומר, את יכולה לדבר עם האחים שלך, עם הקרובים שלך. זה כמו זה שזורק את הזבוב, שותה את המים. יש אחד, אשתו הולכת וראש מגולה וצדדיה פרומים, כלומר כנראה שרוול קצר, אומר רש"י, כמו הנוצריות בצרפת. טובה בשוק, זה לא צנוע, ורוחצת עם גברים. הוא כמו מי שמוצץ את הזבוב. אומרת הגמרא, רוחצת עם גברים? זה לא ייתכן. לא, לא. זה חוף עם שעות נפרדות. הגברים יוצאים מן המים, אוספים את הציוד שלהם, ואז היא עוברת ביניהם. אבל זה לא צנוע, מה את עוברת ביניהם? אתה יכול לחכות שיסתלקו? אבל היא לא רוחצת מולם. זה לא יעלה על הדעת של אף אחד. זה כאילו אוכל את הזבוב. אם כן, אתה למד ש... יש קיצוניות, להסתגר בבית, אתה לא מדבר עם אחותך, אתה לא מדבר עם לא יודע מי, עם סבתא שלך. אז הגזמת, נו. יש קיצוניות הפוכה, עוברים איפה שיש גברים, או איש עובר איפה שיש נשים, היא לא לבושה צנוע. זה קיצוניות הפוכה. יש באמצע. מדברים עם אחות, מדברים עם קרובי משפחה, וזה בסדר. זה דרך האמצע. מכאן אתה למד שבדורות האחרונים, לצערנו, זה הקיצוניות שמוצץ את הזבוב ושותה את המים, ואפילו אוכל את הזבוב עצמו, כי הוא בטל ב-60, וזה זבוב דתי, ואני לא יודע מה, וכו' וכו'. כלומר, תרבות המערב כל כך מקולקלת, שכבר לא שמים לב. אף על פי שיאמר לזכותם
של אמריקאים, שבכל משרדי ממשלה באמריקה, ובכל המשרדים, אנשים לבושות צנוע. את רוצה להיות לבושה לא צנוע בחיים הפרטיים שלך, תעשי מה שאת רוצה. אבל לא במקום עבודה רשמי שמשרת את הקהל. שם הן לבושות צנוע. פה בארץ זה קטסטרופה, הדבר הזה. יש גם אמריקאים מאוד צנועים וכולו. אני לא מדבר על זה, אני מדבר על כללות העם. כלומר, הסיכום הוא מה שכתוב ברמב״ם ובשולחן ערוך, ובקיצור שולחן ערוך, שצריך להתרחק מאוד מאוד. אז זה קיצוני מאוד מאוד. לא, זה לא קיצוני. להתרחק מאוד מאוד מנשים, זה דרך האמצע. קיצוני זה לא לדבר עם אחותו, או עם קרובות שלו. לא יודע מה זה קרובות שלו. זה נקרא קיצוני. אבל משאר אנשים, ודאי צריך להתרחק מאוד מאוד. לא מתרחקים מאוד מאוד, יש לזה מחיר. כמו שכתוב בספר קהלת, בספר משלי, היחטא איש בגחלים ולא תכוונה. אתה מחזיק גחלים, אתה לא תשרף. כמה יש בארץ בגידה, ניוף. זה פלא איך המספרים זזים מ-20% ל-75%. אני לא מבין איך יכול להיות הפרשים כל כך גדולים, אבל גם 20% זה הרבה. גם 5% זה הרבה. גם 1% זה הרבה. באמריקה יש אתר בגידה. אדם רוצה לבגוד, הוא מחפש עם מי לבגוד. אז יש אתר לבגוד. זה נקרא אשלי מדיסון. אני רוצה אישה בין 40 ל-45, גבוהה, משכילה, כן, לא, נכנס בעילום שם ומחפש. המנהל של אתר הבגידה אומר, זה להציל את הנישואין, כי הוא משתעמם עם אשתו. אז הוא יריב ויתגרש. אבל אם הוא בוגד, הנישואים יציבים. אתם מבינים? איזה צביעות זה? האתר הזה תורגם לעברית, הגיע לארץ, ביום הראשון 1,000,000 כניסות. נרשמו 140,000. איך קוראים לזה? פצחנים, הקרים, נכנסו ואמרו, אם אתם לא סוגרים, אנחנו מגלים את השמות. כמובן, הייתה תביעה נגדם, כי אסור לעשות דברים כאלה. לבגוד מותר. אבל לעשות דברים כאלה אסור, אבל לא תפסו אותם, והם שחררו כל יום שם. חבר כנסת, אנשים חשובים, כמובן חבר הכנסת, הקריש לא נכון, לא נכון. אז ככה שחררו יום יום ולא תפסו אותם, בסוף זה נסגר. מטורפים לגמרי. כלומר, אל תגיד, מה יש אם נפגשים? א', זה איסור עצמי, ב', זה נגמר בבגידה. אל תספר לי סיפורים. זה נגמר בבגידה. לאט לאט, אדם מחליק, מחליק. זה לא נכון. אדם הוא לא מלאך השרת. החפץ חיים היה אצל רב אחד. הרבנית הביאה קפה, שתה קפה. אחר כך הרבנית לקחה את הקפה, הכוס ריק. אמר רב ישראל, מה כבודו חושב? שאני מלאך? מילא להביא קפה, אבל למה לפנות? למה? אני לא מלאך. רב ישראל, בן 80, רבנית, בת 90,
אז הוא לא, הוא לא מלאך. לא, לא לחפש גבולות בדברים האלה. היה אדמור אחד שכחתי מי. הוא אמר, נמאס לי מהחסידים, הם מחכים אותי. כל חומרה שיש, הם מחמירים. אבל אני לא רוצה שיחמירו. הפסקתי להחמיר. די, די. אחר כך הוא אמר, לא, לא. הכל אני מפסיק להחמיר. צניעות, אני לא מפסיק להחמיר. ויחכו אותי, שיחכו אותי. זה מסוכן מדי, הדבר הזה. אני לא מפסיק. לכן, אם כבר, צריך להחמיר. לא עד כדי כך שהוא לא מדבר עם אחותו, לא באמת, זה הגזמה כבר. מדבר עם אחותו. מה? ואתה חושב שאדם לא יכול לחתוך עם אחותו? די, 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 די. הכל יכול לקרות והכל קורה. אבל לא, לא, לא נגזים, לא לדבר עם אחותו או עם קרובתו, לא יודע מה זה קרובתו, אבל זה לא, אבל לא, לא מעבר לזה. אז לא, לא לחשוב אנשים, מחמירים, מחמירים. זה לא נכון. כל מה שכתוב בספרי הלכה, זה לא חומרות, זה דין. אנשים חושבים שזה חומרה, בגלל ההידרדרות הנוראה של החברה. שהכל נעשה מותר. אבל זה לא נכון. מה, ואז, מה, אני לא אחזיר יד לאישה, נתנת לי יד, דרך עץ קדמה לתורה. נכון, דרך עץ קדמה לתורה. אבל שכחת שאם דרך עץ קדמה לתורה, תורה יכרה לדרך ארץ. כלומר, אחרי דרך ארץ ניתנה תורה. אני לא חשבתי על הרעיון הזה. דרך עץ קדמה לתורה, סימן שניתנה תורה. שכחת שניתנה תורה? אין, הוא שכח. הוא מבין דרץ קדמה לתורה, ואין תורה. קדמה, ויש לה קדימה, כי היא, כמו בתפקידים, אנחנו פה ראשונים, אף אחד לא נכנס. והתורה אמרה שלא. גמרנו. סיפרתי. הרב, עובדיה יוסף קיבל פרס ישראל. ראש הממשלה גולדה מאיר הושיטה לו יד. הוא לא החזיר יד. אמרו לו, זה נימוס. הוא אמר, זה התורה מעל נימוס. נגמר. הוא לא החזיר יד. מול כל הטלוויזיות שבחולו. הרב אליהו נפגש עם מלכת האנגליה. הושיטה לו יד. הוא לא החזיר, עמד כמו חייל. כל הטלוויזיות של העולם. ובערב קיבל מכתב, חתום על השר אחראי על הנימוסים בארמון, יש אחד כזה, עם בקשה סליחה, בדקו בספרי הנימוסים של מלכי אנגליה, וכתוב שאין למלכת אנגליה להושיט יד לרב יהודי, רב יהודי. לכן, אם אישה מושיטה לך יד ואתה לא מחזיר, יש לך אסמכתה ממלכת אנגליה, זה לא אסמכתה ממשנה ברורה, לא משנה ברורה. מלכת אנגליה, זה לא, לא סתם. אז לא, לא צריך לבעל, צריך הרבה הרבה צניעות וכולו. הרב קוק שכר חדר, אז תלמידים בישיבות שכרו חדרים. פה, לא יודע, מכבדים חינם חדרים, אוכלים חינם. לא יודע מה זה שחיתות, אבל זה שכר חינם. אמר לו חברו, כמה קרנית, זה שני רובל. אני התמקחתי עם בעלת הבית רובל וחצי. אמר, לא תרבה שיחה עם האישה, זה שווה חצי רובל. אל תרבה שיחה עם האישה. מה זה לא לרבות שיחה? זה בעירובין, נון ג' שרבי יוסי שאל את ברוריה, באיזה דרך הולכים ללוד? גלילי שוטה. היית צריך לומר, באיזה ללוד? באיזה דרך הולכים? ודאי הולכים, אלא מה? תשים. באיזה דרך
הולכים, באיזה דרך הולכים ללוד. דרך, אלא ודאי דרך. באיזה ללוד. כלומר, שתי המילים האלה, דרך והולכים, אומרת הגמרא, זה נקרא, אל תרבה שיחה עם האישה. שתי מילים, מיותרות. באיזה ללוד. לא, הוא טעה. הוא טעה, זה קורה. אם הוא לא היה טועה, הייתה גומרת לו גלילי שותה. איפה זה כתוב? כתוב מקום אחד בגמרא, בתוספתא, שברוריה חלקה על החכמים, אמרו, הלכה כבת רדיון. היא צדקה. לא תמיד אתה צודק ואשתך לא. לפעמים אשתך צודקת. איך מדליקים נרות שבת אשכנזים? הפרישה בשם אמו. אמו אמרה שמדליקים ככה, מדליקים ככה. אז זה לא תמיד, כי עובדה שהוא לא ענה. הוא לא אמר לו נכון, שמעתי מתלמיד ישיבת עטרת כהנים, הוא לא אמר כל זה, הוא לא אמר כל זה. הוא לא רצה להרבות, סליחה עם האישה. מה? זה בסדר, כי זה לעניין. כמה זה לא תרבה? אתה נפגש עם המורה, עם המורה של הילד, היא צריכה להסביר. זה יכול לקחת רבע שעה, חצי שעה. יש קשיים, לימודיים, אין אף מילה מיותרת. ויכול להיות ארבע מילים ושתי מילים מיותרות. צריך לדון כל דבר לגופו. אז מה שהיא אמרה לה, גלילי, שותה וכו'. למה היא אמרה לא שותה ולא פושע? זה בדיוק זה. מי, לכאורה, אם הוא מרבה בדיבורים, הוא מנומס. אבל הוא עובר על עבירה. לא! אתה שותה. גם הרמב״ם כותב. אסור לנשק את כל מיני אנשים, אחותו, דבר כן, לנשק אחותו וכל מיני אנשים. ומי שעושה את זה, הוא שותה, מגונה ואיסור. אבל אם זה איסור, זה לא מספיק? לא, כי אתה תגיד, אמנם זה אסור, אבל זה לא מנומס. לא, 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 לא. זה גם אסור, גם מגונה וגם שוטה. גם טיפש. אז לכן, היא הסבירה לו שזהו שטות. זה מגונה אם היא יוצאת פעם בחודש סתם. אבל אם יש איזה צורך, היא יכולה לצאת. אבל היא יוצאת סתם בילג ואלה. ואלה, ותצא דינה, נגמר רע מאוד. לכן, זה לצאת סתם. אבל מה שלצורך, צריך לצאת לעבוד. מה, היא תעבוד יום אחד בחודש? האבריחית. אז מה תאכלו? ולגבר? אמנם זה בריא לרזות. מה? ולגבר מותר לצאת סתם פעם? אז מי יעבוד? הגבר מותר לו לצאת. אבל אם נשים לא מסתובבות ברחוב, אז אין נשים ברחוב. אז אין לו בעיה. כתוב הרבה ספרים. לא היו נשים ברחוב. איש היה דופק בדלת, הוא לא היה נכנס. הייתה אישה, יצא לו לסדר משהו, היה עומד בחוץ. ככה כתוב בספרים קדומים, בגאונים. בחוץ. בירושלים, גברים הלכו לשוק, לא נשים. אצל הספרדים. הרב ניסים, הרב הראשי,
הולך לשוק עם כזה, יודעים, סל מפלסטי עם חורים. הולך לשוק, מחנה יהודה, ולא אשתו. אצל אשכנזים, אישה הלכה ולא האיש. אז היו שני שווקים. שוק אשכנזים לנשים, שוק ספרדים לגברים. ואם פעם אשכנזי הייתה חולה, אז הבעל הלך לשוק של הספרדים. קנה אוכל ספרדי, נהיה חולה. לא, נהיה חולה זה תוספת. וחולה. ולהפך, אם אצל הספרדים הבעל היה חולה, אשתו הלכה לשוק של האשכנזים. שנשים הלכו. תראו, גם בחנויות, איך זה נקרא? סופר של החרדים. צפוף גברים, נשים, נורא ביום. זה נורא, הדבר הזה. אני לא מבין איך החרדים עושים דבר כזה. לא יכולים לעשות שוק גברים, שוק נשים, מה זה? לא צנוע, צפוף, וזה, באוטובוס. דוחפים ודוחפים גברים. מה, אין לכם עוד כסף לקנות עוד אוטובוס? הנה, אתן, נעשה חולצה השנייה. נעשה לקנות עוד אוטובוס. איזה צפוף. אנחנו, אם אתה לא תשלם לנו כופר, נספר לאשתך. באיזה לילוד? בוודאי דרך אל המה. הולכים אל המה. באיזה לילוד? זה צריך להיות טבע נפשי. אתה לא יכול לומר אישה. באיזה לילוד? אבל זה טבע נפשי. לקצר. כשהוא מדבר עם אישה. בגלל צניעות. הרב ציודה מספר שהיה רב אחד מאוד מאוד מקפיד על צניעות. הייתה אישה בחדר, היה בורח לקצה השני של הבית. אמרו לו, אתה מפחד מנשים? לא. אני מפחד מהשולחן ערוך. אז זה קרה. הוא החמיר. החמיר. אבל זה צריך להיות טבעי שנשים, אישה שהיא לא אשתו, הוא מצמצם כמה שהוא יכול. גמרנו. היה כזה, אמרו לי, לא ידעתי, לכן הזכרתי. היה טקס משואות בהרצל. המנחה הייתה אישה עם כיסוי ראש. ראש גדול כזה, ואז החילוניים כעסו נורא. לא יודע למה כעסו, מחפת להם. אבל יחלוכו. ודתים הגנו עליה, ורבנים, כל הכבוד, קידוש השם. ולחיים כיסו ראש, המנחה של זה. רגע. ולהיות מנחה זה מותר? ולהיות לבושה עם בגדי אופנה, לפני כולם, בגני אופנה צרים מותר, ולהתחייך לפני כולם, ולהצטלם לפני כולם, ולדבר בפתוס בפני כולם, כל באישה ערווה. כל רגיל זה לא ערווה. כל לא רגיל זה ערווה. מה זה כל? כי כתוב בגמרא קידושין דף עין. אסור לא אומרים ושלום לאישה. היא תגיד שלום, כל באישה ערווה. אבל שלום זה לא שירה. הרשב"א מסביר, לא כל רגיל. כלומר, אם אתה אומר לאישה שלום, בסדר. שלום! זה כבר כל באישה ערווה. אז כשאדם מדבר, אולי מדבר,
חיים ברגר קיבל להדליק משואה כי הוא הציל אנשים מלחמת עצמאות. חיים ברגר, מחאו כפיים לחיים ברגר, כי הוא הציל אנשים. רואים, כל הכבוד, הנה חיים ברגר. וככה אדם מדבר, זה כבר קול בישעיהו. זה כזה קול תיאטרוני וכולו. זה לא נקרא קול רגיל. אז כל זה לא אכפת להם לדתיים. רק היה לה כיסוי ראש. כיסוי ראש זה טוב, אנחנו בעד כיסוי ראש. כדיר שביס, כדיר סיב, השייב, שביסנו לראשינו. הבנתם? השב שבותינו במבטא אשכנזי, שביסנו, שביס. ראשם שביסנו לראשינו. הבנתם? אשכנזים חצי, הספרדים רבע. טוב, בסדר.